שלום לכם, אנחנו בערב ראש חודש, שבת שלום. אנחנו מתחילים להתקרב בצעדי ענק לקראת חג הפסח. אז לפני שנגיע לחג הפסח, לליל הסדר, אם יש לכם קצת צורך לעשות סדר בראש, קודם כל, שאלות שמטרידות אתכם בנושא הלכה, יהדות כמובן, כל נושא, משפחה, דרך חיים, חג הפסח שמתקרב אלינו, אנחנו נמצאים כאן עם שאלת הרב הראשי, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. מה שלום הרב? ברוך השם, ערב פסח זה דבר מעניין שהביטוי שואלים ודורשים בהלכות החג בראש ובראשונה נוגע לפסח. כי חג הפסח הוא חג מיוחד שרוב ההלכות של השולחן ערוך עוסקות לא בחג עצמו אלא בערב החג. כי אם אתה לא מכשיר את הכלים לפני, אם לא ביארת את החמץ לפני, אז בפסח עצמו זה כבר קצת מאוחר. ומצד שני, אני תמיד אבל רגיל להדגיש, ואולי עכשיו, ממש שבועיים לפני, חשוב לזכור את זה, שצריכים להתכונן לליל הסדר. להתכונן, לקחת את האגדה, ללמוד אותה, לנסות להבין, ומדי שנה למצוא בחידושים כדאי, מומלץ, ליל הסדר ייראה איכותי יותר. אז יש לנו המון שאלות, הרב, בנושא פסח, ששלחו לנו במהלך השבוע. אני מזכיר לכם את מספר הטלפון שלנו גם למהלך התוכנית בשביל שבוע הבא, 0507 323 111 אז אנחנו מתחילים כבר, הרב, עם השאלה הראשונה להיום. שואל אותנו מיכאל מירושלים, מה זה מלווה מלכה? מה צריך לעשות? מלווה מלכה מדבר על סעודת מוצאי שבת. הרי השבת, כשאנחנו מקבלים את פניה, אומרים, בואי בשלום עטרת בעלה. ומסיימים בואי קלה, שבת מלכתה. המלכה, היא המלכה. ואגב, זה דבר חשוב שאולי אני אזכיר כעת. הרי אנחנו מדברים תמיד על כך שיום ראשון של השבוע, המשכו זה יום רביעי. מכיוון שביום ראשון נברא האור, והמשכו, הבן זוג שלו, יום רביעי שניטלו המאורות ברכי השמיים. ביום השני יש את ההפרדה של השמיים שמפרידים בין מים למעלה ומים למטה. ביום החמישי העופות שמרחפים באוויר והחיות, חיות המים. ביום השלישי הארץ נראית, וביום השישי בן זוג זה יום שישי, שביום השישי אז האדם וחיות הארץ הם אלה שעולים. באה שבת לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ולי אין בן זוג, <מח> מה יהיה איתי? אמר לה הקדוש ברוך הוא, עם ישראל זה בן הזוג שלך. והיות שכך, אז זה מלמד אותנו דבר חשוב, שכשאנחנו מקבלים בואי כלה, אומרים לה שבת מלכתה. כלומר, אם אדם יתייחס לאשתו כמלכה, mm -hmm. אז אני חושב שאפשר יהיה באמת להגיד, לך דודי לקראת כלה, בשמחה, ופני שבת נקבלה. אז כמו שמקבלים את השבת בכניסתה, וההלכה מדברת על כך שמצווה, כשמלך מגיע, אתה מקבל אותו בכניסתו, וביציאתו. אז כמו שישנה סעודה, קידוש וסעודה, בכניסתה של השבת, כך גם צריך להיות. ביציאתה של השבת ישנה הבדלה, mm -hmm. שהיא, לפי חלק מהדעות, חובה מן התורה בדיוק כמו קידוש, ויש את המצווה של סעודה. והסעודה הזאת היא מלווה מלכה, אני מלווה את המלכה ביציאתה. זו סעודה חשובה מאוד. סעודה חשובה. כמו סעודות שבת, אני אומר שהיא חשובה לא כדי להמעיט מסעודות השבת, שהן עוד חובה מוקדמת יותר, אבל הסעודה הזאת של מוצאי שבת, ראוי מאוד להשתדל, גם בשבתות הקיץ שתבואנה לקראתנו, להשתדל ליטול ידיים לסעודת מלווה מלכה. לא צריכים לה... לשבת בכמות גדולה, אבל זו סעודה שתיקן דוד המלך, זו סעודה שאנחנו מזכירים בה את אליהו הנביא, ולכן תשתדלו ליטול ידיים. לומר דהי זוהי סעודתה, סעודה דה דוד מלכה משיחה, שדוד מלך המשיח שאנחנו מצפים שאחרי השבת זהו זמן שמזמינים את אליהו לבוא ולבשר לנו גאולה, כאשר הנשמה היתרה עזבה אותנו אחרי שהייתה בשבת, ועכשיו זה הזמן שמשיח ראוי, נכון וצריך שיגיע בשבוע הבא לקראתנו, כך שסעודת מלווה מלכה, סעודה ראויה, יש בה סידורים פיוטים. מזכירים ענייני גאולה, מדברים על אליהו הנביא, ומומלץ מאוד להקפיד עליה, לא מפסידים. הרב <WAY> חידש לי, עוד סעודה, זה יהיה נחמד בשבת, ותודה למיכאל, מכיוון שאני לא ידעתי על uh, מלווה מלכה, הייתי בטוח שזה משהו בקלפים בכלל. אוקיי, <laughs> <-kay>, בואו נמשיך, <laughs> בוא נמשיך לשאלה הבאה. <gece סע> <ע> ליה <עלי> <עלי> מאשדוד שואלת אותנו, האם לאכול עוגיה ללא כשרות היא אסורה? לאכול עוגיה ללא כשרות היא בוודאי שאסורה מסיבה פשוטה. אין היום עם טכנולוגיית המזון ועם המציאות של המורכבות, אין היום כמעט מוצר שאתה לא זקוק להכשר לפני אכילתו. אתה זקוק להכשר בכל דבר בעוגיה, במחשבה ראשונה. יש לך קודם כל ניפוי הקמח, צריך לוודא שהקמח נופה מתולעים. יש לך מצוות הפרשת חלה, לוודא שאכן קרוי מה המצווה. יש uh, בחומרים הנלווים, חומרי טעם, יש שם כל כך הרבה דברים שיכולים להיות. צריכים לוודא שזה נאפה בתנור, שהתנור לא נאפו בו באותו זמן, או בזמן סמוך, מאכלים שאינם כשרים, או אולי מאכלים כשרים, אבל הם בשריים, ואתה כעת חלבי. זאת אומרת, בוודאי שצריכים לדעת, לשים לב, ובכלל, יש היום כזה שפע של מאכלים בכשרות, אז... למה לחפש משהו שאינו כשר? נהדר, אנחנו ממשיכים מיד. שאלה הבאה מראש העין מגיעה אלינו. אילנה שואלת אותנו, האם צריך לעשות הפרשת חלה, דיבר הרב כרגע על הפרשת חלה, גם לבצק שאינו מיועד ללחם, כמו עוגה או ג'חנון? אני חצי תימני. האם לברך בשם השם? קודם כל, נזכיר שוב, הפרשת חלה, מצווה שאנחנו מצווים. כאן כאחת המצוות שתלויות בארץ, וזו מצווה גדולה וחשובה, שניתנה לנשים mm -hmm. באופן מיוחד. זה לא אומר שגברים לא יכולים לקיים אותה, אבל לנשים יש את החן. החן זה הדלקת נר, הפרשת חלה, חטא של החלה, ונון הדלקת נרות של כניסת שבת. Mm -hmm. ועל זה אנחנו אומרים, את החן, כאשר יש לאישה את הדברים הללו, אז שקר החן... כאשר הוא חן רגיל, בלי כלום. אבל אם זה החן הזה ולבין היופי, אישה יראת השם תתעלל בחן וביופי שלה. אז זו מצווה גדולה וחשובה. אכן, מקיימים אותה גם בעוגות, גם בג'חנון, בכל דבר מאפה, גם בבלילה רכה, גם בבלילה עבה. בכל מקרה, מפרישים חלה, וצריך רק שתהיה כמות. הכמות היא של קמח בלבד. לא של הסוכר, של השמן, של כל הדברים. צריך שתהיה כמות של קמח בלבד. ואם יהיה אפשר כמות של קמח, שניים ורבע קילו, זה בוודאי כמות שראויה, וצריך יהיה להשתדל לעשות זאת כדי גם לברך. אם זה פחות מהכמות הזו, אבל יותר מקילו, אז מפרישים חלה, אבל לא מברכים, וחבל להפסיד גם את הברכה. הפרשת חלה, מצווה גדולה. גם בעוגות ובג'חלון. היום אני יודע שנשים עושות הפרשת חלה זה ממש אירוע. אני מכיר את זה, אני מזמינה להפרשת חלה, תבואי להפרשת חלה. יש אירוע מסוים או משהו שקורה בחיים של אישה, שכדאי לעשות אירוע כזה? קודם כל, כל, ברגע שמתקיים האירוע, זו מצווה שניתנה לנשים עם תפילות. ואז כשעומדות נשים וביחד מתפללות את התפילה, וביחד שותפות, זה דבר עצום. כל המושג של תפילה, אנחנו בעצם הלכות תפילה למדים מאישה גדולה, חנה, האימא של שמואל הנביא. Mm -hmm. היא נעמדה בתפילה ומלמדת אותנו בגמרא בברכות. כל ההלכות נלמדות מהפסוקים שמופיעים בתפילתה של חנה. נשים, תפילתן יקרה ואהובה, ולכן כאשר אישה, שזו מצווה שמוטלת עליה, עומדת בתפילה עם חברותיה, יש לזה עוצמה מיוחדת. ו... לנו לא נותר אלא לקנא גם בזה. אז אנחנו ממשיכים עם אה, חיים בן משה, והוא שואל אותנו, האם מותר להדליק נר חשמלי מהבהב בבית לעילוי, נש... לעילוי, נש... לעילוי נשמות? כן, בהחלט. אין סיבה שלא יהיה מותר. ולאורך השנה באמת נוהגים שיהיה נר דלוק בבית, ומכיוון שאנחנו לא רוצים להשאיר נר של אש מסוכן, אז... אה... יש לנו אפשרות להשתמש בחשמל, תזכורת, תחושת האבלות והקשר אל הנפטר, בהחלט. נר השם נשמת אדם, אנחנו מדליקים נרות לעילוי נשמה, מדליקים נרות לזיכרון, והזיכרון החשמלי הזה הוא גם טוב. נר נשמה עדיף מנר רגיל, נכון? שמעלים... כל נר שהוא. גם נר קטן. בנר נשמה פשוט יש 24 שעות. נבן. ולכן הוא תועלתי, לכן הוא פרקטי. כן. יש היום נרות של שבוע, mm -hmm. של לאבלים שיכולים לשבוע, אבל אין הבדל. זה נר, זה הביטוי של השלהבת שעולה, שהיא ביטוי, אתה יכול לראות במידה מסוימת, האדם גם הוא מורכב מגוף הוא ארצי ומנשמה רוחנית. הנר, יש בו את הביטוי הארצי, ואתה רואה את השלהבת, שאי אפשר לתפוס אותה ביד, היא עולה, שואפת כלפי מעלה. נהדר. אז כשאתם הולכים לקנות נר, אל תשכחו להגיד למוכר. אפשר בבקשה נר, נשמה? אוקיי, אנחנו ממשיכים עם אריאלה ירקוני מטבריה. באילו מקרים צריך לשים דפים בגניזה? עם בסד, בעזרת השם וכדומה, ציטוטים וחצאי פסוקים, פסוק שלם בלי שם השם, כתיבת השם לציון שמו של הקדוש ברוך הוא וכולי. וואו. שאלה גדולה, שיש עליה ספר. יש ספר שלם על גניזה. ברמת העיקרון, לא תעשון כן להשם אלוקיכם, ישנה מצווה שאנחנו מצווים בה להיזהר, ולא חלילה להגיע למצב שמבזים את שם השם. מה כלול כאן? אם כתוב שם השם, צריכים בהחלט לגנוז. אם נכתב הדבר לתלמוד תורה, צריכים לגנוז. בהחלט כל הדברים הללו חייבים גניזה. ובגניזה אנחנו משתדלים היום להביא את הדברים הללו למקום אחד ולנסות ולצמצם את הכמויות של הניירת. אם זה מודפס ויש שם רעיונות יפים, אבל לא פסוק, לא ביאור של דבר תורה, לא הלכה, זה לא תלמוד תורה אלא זה רעיונות יפים, הם לא צריכים גניזה וטוב שילכו למחזור. אגב, אני באמת אולי בהזדמנות הזו אעיר, לצערי, אנחנו ברוך השם מתחילים לחזור עכשיו לבתי הכנסת, אבל לא תמיד ידענו לשמור על קדושת בית הכנסת. Mm -hmm. וכמות הניירת שמגיעה לבתי הכנסת לקראת השבת, כמות הדפי פרסומת עם נגיעות פרשת שבוע, זה לא כבוד בית הכנסת, שאנשים יושבים עם עיתון בבית הכנסת ועוסקים בדברים שאינם קדושה, שאינם תפילה, שלא לזה מיועד. המקום, ולא לזה מיועדת השעה. אז uh, ראוי ונכון שכל הפרסומות, כל העיתונים, כל הדברים הללו, לא ימצאו את מקומם בתוך בית הכנסת. קחו הביתה אם זה חשוב לכם, אם זה מעניין אתכם, לא בתוך אולם בית הכנסת. לא ראוי, לא מכובד, זה לא המקום, בוודאי לא לקריאה. ודבר uh, שני, שצריך לשים לב באמת, השקעת הזמן בקריאה. תשקיע עוד דקה-שתיים ותחפש איפה יש שם השם או איפה יש ביאור של פסוק או הלכה ואותם תוריד את העמוד הזה לגניזה. אל תדחוף לגניזה את כל הניירת, אין שום עניין סתם לסתום את הפחים ואת המכולות של הגניזה. הרב, שאלה קטנה לגבי שם השם המפורש. הרבה פעמים שאני שומע חברים אומרים שם מפורש, אני מיד מתקן ככה בעדינות, וטוב אלוקים. מה הסיבה שלא כדאי להגיד את שם השם המפורש? אך, הדיברה השלישית בעשרת הדיברות, לא תישא לא שם השם אלוקיך לשווא. והביטוי שם מאוד חריף. ברגע שאתה אומר את שם השם, זה ביטוי של זלזול מסוים. כשאתה יודע שאתה נזהר מלומר, זה ביטוי כבוד. Mm -hmm. ככל שאתה נזהר, אתה אומר אותו בפסוק שלם. אתה נזהר מלומרו, יש לזה משמעות. אם אתה אומר אותו בצורה שגרתית, אז זה הורדה בכבוד. ולכן אגב, חלק גדול, בית ה' ברוך השם, בהתאם לשאלה שנשאלה, אם בתחילת עמוד בית ה', אין פה קדושה, אפשר להניח, להעביר את זה למחזור. Mm -hmm. אבל רבים נזהרו ולכן העבירו את זה לארמית, בסד בסייעתא דשמיא, והעבירו לארמית כדי שזה יהיה פחות, אבל גם אם כתוב בית ה', שוב, אם זה פסוקים, חצאי פסוקים גם, או אם יש לי שם את ה... ביטוי של הלכה, דבר תורה, שנכתב לשם תלמוד תורה, הם צריכים גניזה. כל היתר, המחזור תועלתי ביותר, נא להשתמש. אוקיי, okay, אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, קצרה. מזכיר לכם את מספר הטלפון שלנו. אתם מוזמנים uh, לשלוח שאלות לרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, נמצא כאן באולפן, מספר הטלפון 0507-323-111, פרסומות ושאלות לקראת חג הפסח. שבת שלום, חזרתם אלינו לתוכנית שאלת הרב הראשי לישראל עם הרב דוד לאו. אנחנו מיד ממשיכים בשאלה הבאה. שואל אותנו, שואל אותנו יהודה מאשקלון, האם אני צריך לעשות דבר מיוחד, מזל טוב, יהודה, לכבוד יום הולדתי. יום הולדת הוא יום גדול, וזה יום שבו אנחנו מודעים לכך. כתוב בספרים, רב צדוק הכהן מדבר על כך, שזה יום המזל של האדם. מובטח לו שלא ימות. ואז הוא אומר, נשים לב, צדיקים גדולים, משה רבנו, אברהם, משה רבנו, דוד המלך, אישי עולם, והם נפטרו ביום לידתם, כי עבורם זו התעלות, עליית נשמה. עבורם להגיע לעולם הבא זה מישיבה של מטה לישיבה של מעלה. Mm -hmm. אנשים רגילים אבל מגיעים לדין, זה לא כל כך טוב, זה לא מומלץ. ולכן ביום ההולדת זה יום שמובטח לאדם, אבל שידע לנצל את היום הזה כיאות. ולמה אני מתכוון כיאות? לתפילה. תודה על השנים שעברו ותפילה לעתיד. תודה על השנים שבהן זכית עד עכשיו, ובקשה מאת הקדוש ברוך הוא להמשך. ישנם, הרבי מלובביץ', למשל, מדבר בהרחבה על היום המיוחד הזה, יום ההולדת, שזה גם יום דין, יום חשבון, שיעשה אדם בדיקה וביקורת אישית, מה, מה נעשה איתו, מה מצבו. כפי שיש לראש השנה לכל העולם, יום ההולדת הוא, היי ניצלת היטב את יכולותיך, מה עשית בהן, כך שיום הולדת זה יום מיוחד, בואו ננצל אותו, אז קודם כל באמת מזל טוב. תודה לבורא עולם על מה שעד היום תבקש לעתיד, ותכוון אבל בקשות מהותיות שתסייענה לך להיות אישיות מיוחדת עוד יותר ממה שאתה היום. ויהודה, אם אפשר במילה קטנה, אני שנים הייתי חוגג את התאריך הלועזי שלי. שנים. בשנים האחרונות התחלתי לחגוג את התאריך העברי. וזה שינה לי את כל התפיסה של יום ההולדת. יום ההולדת נהיה אירוע הרבה יותר משמח, הרבה יותר מחובר אליי. אני מרגיש את החיבור. פתאום אני מבין את זה. אז אפשר בלועזי לעשות ככה, לזכור שנולדת בתאריך הזה. אבל לחגוג את התאריך העברי, בשבילי... זה היום הולדת האמיתי. כשאנשים היו מגיעים לרישום נישואין והיו מגישים והייתי, את, את הפרטים שלהם, הייתי שואל את תאריך הלידה, אז רובם הגדול היו עונים תאריך לועזי. כן. והייתי אומר להם דבר פשוט, קודם כל הבר מצווה שלך הייתה לפי הלועזי או העברי? אז מה הלועזי עכשיו? מעבר לכך, הביטוי הזה דווקא פרשת השבוע, ש, ש, הפרשה שנקרא השבת, פרשת החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, יש מצווה לשמור ולהקפיד על תאריך עברי. ובואו נזכור ונשים לב, יש טועים. גם אנשים, ראיתי אנשי ספר, טועים ואומרים, אה, זה חודשים בבליים. לא, לא, זו טעות. השמות הם בבליים. ומסביר הרמב"ן מדוע שמות החודשים הם בבליים, כדי להזכיר לנו שהיינו בגלות בבל ויצאנו משם. כי יצאנו מגלות מצרים להיות עם השם, קיבלנו תורה והגענו לארץ. נצא ביציאה שלמה מהגלות, נזכה לבניין בית מקדש ולשמחה שלמה. גם יצאנו מגלות בבל, והיא די נבלעה, כמו שאומר הנביא, לא יאמר עוד חי השם אשר העלה אתכם מארץ צפון, כי אם חי השם אשר העלה אתכם מארץ צפון. כלומר, יש לזה ביטוי מיוחד. אז כדי לזכור את זה, אומר הרמב"ן, נטלנו שמות בבליים והצמדנו אותם ללוח העברי. <אד> אז החודש הראשון קיבל שם ניסן. חודש הרביעי קיבל שם תמוז. השמות הבבליים להזכיר לנו מה הקשר שלי לבבל. אה, היינו שם פעם בגלות. Mm -hmm. אבל התאריך והמספור זו מצוות עשה. ללכת לפי התאריך העברי, ולכן חשוב לשמר אותה. עבריים אנחנו, שפה משלנו, חודש משלנו. בואו נשמור על עצמנו כמו שאנחנו. ממש כך. גם כשחקן אני מרגיש את זה באומנות. השפה העברית היא כל כך יפה, ויש איזה צורך כללי כזה, אני מרגיש, נורא, להיות כמו, להיות כמו אמריקה, או כמו, זה כל כך, העברית והיהדות... עשירה כל כך השפה. מאוד, מאוד. לשון הקודש, למה לבזבז? לחלוטין כך. אנחנו ממשיכים עם טליה אה, מגבעתיים. טליה שואלת אותנו, לצערי, אמי מעליבה אותי מול ילדיי. מה עליי לעשות כדי לא להיכשל בכיבוד הורים? שאלה קשה, כואבת, ואני אולי אציע לך שני דברים. בראש ובראשונה לנסות למצוא אישיות שקרובה, שאימך מעריכה, ולבקש ממנה שהיא באיזושהי צורה אולי אותו איש או אישה ידברו עם אימא שלך ויגידו לה את הנזק שנעשה בדבר הזה, כי הפגיעה הזאת היא פגיעה שהאימא פוגעת בעצמה. כי לילדים בסופו של דבר הם לא מרגישים טוב עם מרירות של סבתא, זה לא נעים להם, לילדים עצמם, והיא פוגעת בך בסמכות ההורית שלך, זה דבר חמור. אם חלילה זה יהיה מצב שאת רואה שאינך יכולה אחרת, כדאי יהיה גם להתייעץ עם סמכות מקצועית, וייתכן שאולי אפילו למעט במפגשים ש... מגיעים למצבים שכאלה. אני מאוד לא רוצה את זה. כי קשר של דורות של ילדים עם הורים ועם סבים וסבתות, קשר של סבים וסבתות עם ילדיהם ונכדיהם, הוא בסיסי, הוא חשוב, הוא... כל עם ישראל יוצא, אנחנו שוב מתקרבים לפסח, משפחות מסבים ליד השולחן. זה דבר שחייב להיות. אבל אם המפגש הזה יוצר נזקים, אז uh, כדאי להתייעץ עם איש מקצוע. יכול להיות שגם את אולי טועה, יכול להיות שגם את אולי מתנהגת בצורה לא נכונה ואומרת דברים שלא צריכים להיאמר, או עושה מעשים שאל שת... תעשי אותם כשהאימא נמצאת כדי לא להגיע למצבים הללו. אבל כדאי להתייעץ עם אנשי מקצוע שמכירים, ישנם כאלו שמומחים, תראו מורי, יודעים לצ... לתת את הייעוץ הנכון, ותמצאי את זה כי חבל על כל יום של תחושה לא נוחה. ושל נתק שעלול להיות, ואחריו לתקן קשה. אנחנו ממשיכים עם שאלה לקראת חג הפסח, הרב. שואלת אותנו הדרי מהוד השרון, למה מבארים חמץ לפני פסח? במיוחד שאפשר למכור את החמץ, ואיך מבארים חמץ השנה. קודם כל, לבאר חמץ זו מצווה מן התורה. התורה אומרת, תשביתו שעור מבתיכם. לא ייראה לך חמץ, לא יימצא. התורה כל כך מזהירה בדברים הללו, ואומרת שחמץ צריך בל ייראה, בל יימצא בבית, ואתה מצווה להשבית. זאת אומרת, צריכים לבאר. כשאני מוכר את החמץ, אז אני עושה פעולה שהיא בסופו של דבר מאפשרת לי לא לעבור על איסור, כי החמץ שנמצא הוא לא שלי, והחמץ נמצא במקום שמוזכר ומוכר לנוכרי, אבל הפסדתי את המצווה, מצוות עשה מן התורה. תשביתו שעור מבתיכם. ולא כדאי להפסיד מצווה, ולכן אני מבאר את החמץ. אז חכם אינה בראשו, אנחנו היום שבועיים לפני, אז מתארגנים בשבועיים הללו, מתארגנים שלא יישאר הרבה חמץ לבוקר של ערב שבת, כי השאלה שלך מאוד נכונה, השנה ערב פסח הוא יום שבת, ובשבת לא מבארים, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, שוב פרשת השבוע שלנו. זאת אומרת, יום שישי בבוקר אנחנו נבאר כמו בכל ערב פסח, נבאר את החמץ, נדליק אש ונשרוף ונבאר. זה יקרה בעזרת השם ביום שישי שאחרי, שנמצא לפני ערב פסח. באפס... אפשר להשאיר לליל שבת, לשבת בבוקר, אפשר להשאיר חמץ ולאכול עד סוף זמן איסור האכילה. אני מציע, אם כבר, להשתמש בפיתות שהן לא מותירות. פירורים, mm -hmm. כי לחם עם פירורים יהיה קשה יותר להתגבר על זה אחר כך. ולבער את החמץ ביום שישי, לומר את הביטול של החמץ, ולהיכנס לפסח בטהרה ובשמחה. איזה כיף, שלחו לנו כאן עשרות שאלות עכשיו לגבי חג פסח, אנחנו לא נספיק, אנחנו כבר לקראת סוף התוכנית הזו, אבל אנחנו מבטיחים להמשיך בשבוע הבא לדון בחג הפסח, עד שנגיע לחג עצמו. נרי עצמון מרחובות שואל, כיצד נכין את המטבח לפסח? השאלה הזאת, אה, עוד כמה דקות אמרת לנו? אין לנו עוד הרבה. <laughs> תראה, להכין מטבח לפסח זו שאלה גדולה מאוד, כי אתה לא פירטת את כרגע מה יש לך. ברמת העיקרון אדגיש שני דברים, ובעקבותיהם, ואידך זיל גמור. עכשיו תראי, תתאים אתה את הדברים שלי למטבח שלך. הכלל בהלכה כבולעו, כך פולטו. כמו שאתה בולע את החמץ, כך גם אתה יכול לפלוט. קרי, אם אסיר בלע טעם חמץ בבישול, כעת אתה פולט את הטעם על ידי בישול, קרי הגעלה. מים רותחים למעלה מ-100 מעלות, אחרי שהכלי הושבת 24 שעות ונוכה היטב, אתה מגעיל את הטעם, כלומר מכניס את הכלי לתוך... היורה רותחת שמעלה בועות של מאה מעלות, זה מבשל, כלומר זה מוציא את הטעם מהסיר. <מח> דבר שני, אם הבליעה הייתה על ידי תנור, על ידי אש, על ידי פעולה שהיא בעצם יבשה, אז ההוצאה היא ליבון, כלומר שריפה, ואז אתה משתמש או בברנר או באפשרות של תנור עצמו. ואז אתה מכשיר בצורה הזאת את הכלים, ואלה כלים, והיום גם אפשר לקנות, זה לא כמו פעם, אפשר לקנות מערכת נוספת לפסח, דבר פשוט. יש כלים שאי אפשר להכשיר אותם, כלי חרס אי אפשר להכשיר אותם, וכלי חרס לא להגעיל ולא ללבן, לכן את כלי החרס הללו אתה תיאלץ לרכוש אחרים במקומם, ולהשתמש בכלים אחרים. את השיש... אנחנו מערים עליו מים רותחים ואחר כך אתה מכסה אותו בנייר כסף, אבל עבה קצת, שיהיה שנייר הכסף אה, לא ייקרה בימי הפסח, זה ברמת העיקרון, אלו הנתונים. עכשיו, לא התייחסנו לתנור, לא התייחסנו ליתר הכלים, וכל פרט ופרט יש לו את הכלים שלו, אבל צריך להשתדל באמת לברר ולוודא, אה, לפי הכללים שהזכרתי, כבולעוקח פולטו. הגאלה ליבון, ויש כלים שאין אפשרות לעשות זאת. כמובן, הכל אחרי ניקוי. אני רוצה להמשיך הרב בשאלה, דווקא לא לפסם, שבעיניי זו שאלה חשובה. אני רוצה שנתמקד בשאלתו של הראל מנוף איילון, כי הוא שואל, קשה לי התמדה בלימוד תורה, במיוחד בתקופת הקורונה. אז דווקא בתקופה הזאת, בימים האלה, הרב אולי יכול להמליץ להראל מה ללמוד, איך ללמוד. הקושי שציינת, הראל, הוא קושי שכל לומד תורה נתקל בו. רש"י כבר כותב את המילים הללו, כשרש"י מדבר בפרשת יתרו במעמד הר סיני, ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי, אומר רש"י, אם תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ולהבא שכל ההתחלות קשות. כך אומר רש"י בצורה ברורה. כל ההתחלות קשות, נכון, בהתחלה זה קשה. אבל כאשר נכנסים לזה, אתה לא יכול בלי זה. אתה רואה את הצמאון, את ההשתוקקות, את האהבה שיש לאנשים שזכו להיכנס ללימוד תורה, בלי זה אתה לא יכול. ממש ה... והגית בו יומם ולילה, זה, זה כבר הופך לא לציווי, אלא לחיים שאתה לא מסוגל בלי. בדרך לשם יש לך מהמורות לא פשוטות. אז בדרך לשם אולי תנסה לבחור דברים. שאתה אוהב ללמוד, תנסה לקבוע קביעויות. זה יכול להיות רב, זה יכול להיות זמן קבוע, שחוק לא יעבור, זו יכולה להיות מחויבות אולי לסיים לימוד מסוים. מסיימים למשל עוד מעט את מסכת פסחים בלימוד הדף היומי, ומתחילים מסכת חדשה, מסכת שקלים. היא קצרה, היא לא ארוכה, ובסך הכל מסכת ש... ניתן ללמוד אותה בתקופה קצרה של פחות מחודש. אתה יכול ללמוד, והנה כבר יש לך אפשרות של לימוד יומי בחודש. אז אני לא יודע להגיד לך, אראל, כי לא אמרת לי באיזה רמת לימוד אתה נמצא, אז אני לא יודע אם להגיד לך, תפתח אולי ספר הלכה, ספר מוסר. גמרא יש בה הכל. תלמוד בבלי בלול מהכל, אז תמיד כדאי, אבל קביעות, חברותא. גם אם קשה לך בימי הקורונה, אבל קודם כל, ברוך השם, אנחנו יוצאים, אני מקווה שאתה מתחסן, ואנחנו יוצאים מזה, אז חברותא, אם אי אפשר יהיה בצורה ישירה, חברותא טלפונית. אל תוותר על קביעות, אל תוותר על לימוד, ובעזרת השם, אתה תראה כל ההתחלות קשות, אבל יערב עליך מכאן ולהבא. הראל, אני יכול להגיד לך על עצמי, ברגע שקבעתי עם חבר זמן קבוע להיפגש וללמוד, זה נהיה כל כך כיף. זאת הדרך בעיניי. הרב, מילה קצרה על פרשת השבוע. אנחנו קודם כל נמצאים בפרשה מיוחדת. היא מתחילה ויקהל משה. והויקהל מלמד אותנו דבר חשוב, שכלל ישראל ביחד יכולים להביא אליהם השראת שכינה. בשבת כל אחד בבית ובמשכן, וכל אחד יכול לבנות משכן פרטי משלו. אני אדגיש ביטוי חז"ל. שאומרים על ויקהל, נאמר לנו כבר פעם אחת, ויקהל העם על הארון לעשות עגל, שבת שעברה. ואומרים חז"ל, ויקהל משה לבניית המשכן כדי לחפר על חטא העגל. זה מלמד אותי משהו, אני אומר אותו בעדינות, אבל צריך לומר. הביחד חשוב, אבל גם תשים לב עם מי אתה ביחד. כי הביחד, הרישל, שבת שעברה, היה ויקהל, זה נראה יופי, כולם ביחד, אבל אותה צער סנית. עשה לנו אלוהים עגל פסל מסכה. ואז היה חורבן. אז ויקהל משה, תסתכל אם אתה נקהל איתם חליל על עגל, או שזו חבורה טובה של שבת, של משכן, של חזק חזק ונתחזק, של כאלה שאנחנו נקרא ביחד את פרשת החודש, ונדע שסעודת ליל הסדר, קורבן פסח, עם השכנים, עם החברים, ביחד, כשהביחד עם סיבות טובות, נפלא. תודה רבה הרב לאו, שתהיה לך שבת מבורכת ונהדרת, ולכל עם ישראל. שבת שלום, מזכיר לכם מספר הטלפון שלנו, שאלות לשבוע הבא לקראת חג הפסח שמתקרב, 0507-323-111, שאלת הרב הראשי, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. שבת שלום.